דיפיי אייג'ינג מתנגד להשפעות הזמן באמצעות מוצר חדשני ועשיר בתמציות צמחים, הפיישל פיל. טכניקות טיפולי הפנים כיום משתמשות בפיל כימיקלי. הפיישל פיל שלנו מבוסס על תמצית במבוק, שמן זירי ענבים, ויטמין A ושמן זירי מורינגה שבאופן טבעי גורמים לקילוף עדין ומהיר של האור, מפחיתים את גודל הנקבוביות ובכך גם מתבצעת התחדשות של תאי האור. יש למרוח שכבה דקה על הפנים, תוך כדי הימנעות ממריחה באזור העיניים ולעשות בעדינות אל תוך האור בתנועות סיבוביות. מיד תוכלו לראות את תאי האור המתים, שמן ולכלוך עודף. יש לנגב את האור עם עטלית לחה. כעת האור נקי, רענן, מלא חיים ומוכן לעבור לשלב הבא, מריחת דיפיי אנטי אייג'ינג קרם. הקרם מונע באופן מדעי השפעות של הזמן על האור על ידי הפחתת המראה של קווים דקים וקמטים ומייפה את הטון והמרקם של האור. הקרם מכיל תמצית במבוק, תמצית אספסת ונוגדי חמצון רבי עוצמה. כל אלו מסייעים למזער באופן דרמטי הופעת קמטים ובאופן טבעי להגדיל את זוהר הנעורים.